אנחנו נמצאים כרגע בגל של אנשים שחושבים שהם יכולים לנהל טרור נגדנו. ובעניין זה אנחנו צריכים בחומרה רבה להתייחס לכל נושא, בתקיפות רבה, יחד עם ההבנה שאנחנו מנהלים את בירתנו, בירת ישראל, שהיא צריכה לאפשר לכל אזרח ותושב ירושלים לחיות פעמים רבות, כל אחד הוא חשוד בעיני האחר. אנחנו לא יכולים ליצור פה איזשהו מצב של פחד שבו אנחנו לא יכולים להמשיך את שגרת חיינו. הטרור מבקש לשבש את שגרת חיינו. הבעיה של אזרחי ירושלים היא בעיה לא פשוטה. צריכים הרבה סבלנות, הרבה אורך רוח, ואנחנו יודעים לקחת בנחישות את כל אותם דברים שאנחנו צריכים לעשות כדי למנוע אותם מבעוד מועד או כדי להתמודד איתם בזמן אמת.